שם אדוני מבורך, מטב אדוני מזרח שמש עד מבואו, מול שם אדוני, אדוני אדוני מדיר שמך בכל הארץ. לכו ונשו אל אדוני, כותרה וירפאנו, יר וירבשנו, יחיינו מיומיים ביום השלישי יקימנו, ונחיה לפניו, כאילו על צדקותינו אנחנו מפילים תחנוננו לפניך, על רחמיך הרבים. אדוני שמע, אדוני סלחה, אדוני הקשיבה וסלת אחר, למען חילוהי כי שמך נקרא, עליך ועל עמך, שיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש עמנו כקדם, אל מלך חושב כיסא רחמים, מתנהג בחסידות, מוכל עוונות עמו, מעביר ראשון, מרבה מחילה לחטאים, וסליחה לפושעים, עושה צדקות מול עשה ורוח, וכירתם להם גומל, אל הורתנו למידות 13, זכור לנו הם ברית 13, כמו שהודעת לענה מקדם, כן כתוב בתורתך, ורד אדוני בענן, ויתייצב עמו שם, ויקרא בשם אדוני, ושם נאמר, ויעבור אדוני על פניו ויקרא. אדוני, אדוני, אל רחום כפיים ורב חסד ואמת, חצי חסד על אפינו סמוך, חטא ונקה. סלחת לעווננו ולחטאתנו ונחלתנו, החמנה התחלן כמד אברהם רחימה, החמנה התחלן כמד יצחק עקדה, החמנה התחלן כמד יעקב שלמה, החמנה התחלן כמד יוסף צדיקה, החמנה התחלן כמד משה נביאה, החמנה התחלן כמד אהרון כהנה, החמנה התחלן כמד פנחס קנאה, החמנה התחלן כמד דוד משיחה, המן התחלן צלותי שלמה מלכה, המנה פתח שמיה לצלותין, המנה צלותה נקבל ברעבה, המנה שתת עבדה איתי עלן, המנה תו מרוגזך, המנה ולה נדרקם מן כמה, וניל ויעבור ויעבור אדוני על פניו ויקרא. אדוני, אדוני אל רחום וחנון ערך אפיים ורב חסד ואמת, חסד חסד על אפינו סבו נפש וחטאה ונקה. סלחת לעווננו וחטאתנו ונחלתנו אלוהינו ואלוהי אבותינו, תבוא לפניך תפילתנו ואל תתעלם מתחינתנו, שנאמנו זפנים ושעורף לומר לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו, צדיקים אנחנו ולא חטאנו, אבל חטאנו אנחנו ואבותינו, פשענו, פגענו, גזלנו, דיברנו דופי, האבינו, והרשענו, זלנו, חמסנו, טפלנו שקר, יעצנו עצות רעות, כיזבנו, לצנו, מרדנו, ניאצנו, צררנו, אבינו, פשענו, צררנו, השינו עורף, רשענו, שיחתנו, תיאבנו, תהינו ותיעתנו, וסרנו ממצוותיך ומשפטיך הטובים ולא שבה לנו, ואתה צדיק על כל בעלינו כי אמת עשית, ואנחנו הרשענו אל ערך אפיים הטוב ועל הרחמים, גדולת רחמיך וחסדיך הודעת לנו מקדם, כן כתוב בתורתך, ורד אדוני בענן, ויתייצב עמו שם ויקרא בשם אדוני, ושם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא. אדוני, רחום וחנון, ערך אפיים ואמת, ונקה. סלחת לעווננו וחטאתנו ונחלתנו